חברים יקרים, היום אני רוצה בעצם לדבר איתכם על משהו שחכמינו אומרים כבר שנים קודם, אבל הבעיה שאנחנו לא מיישמים את זה כל כך, ופשוט הטלפון, התזכורת הזאת, וזה מתכון להצלחה, חברים. וזה אומר, סוף מעשה במחשבה תחילה. שלפני שאתם עושים משהו מסוים, תחשבו על התוצאה שאתם רוצים, ואז אתם תמצאו את התוצאה שתגיעו ליעד הזאת. וזה מאוד מאוד חשוב. למה אני מכניס את זה? כי בעצם באימון, כשאנחנו עושים אימון, אנחנו תמיד מכניסים את הדבר הזה. מה התוצאה בסופו של יום שאני רוצה להגיע אליו? כשאני יושב לפני פגישה עם בן אדם, כשאני נכנס לפגישה, או שאני אעשה כל דבר, אני תמיד אשאל את השאלה, מה התוצאה שאני רוצה מהשיחה הזאת, מהפגישה הזאת, ולשם אני חותר, לא לבזבז זמן, ולא להתחיל, שהראש יתחיל לחשוב בכל מיני כיוונים, אני מתחיל לאבד את עצמי, לפעמים בשיחות אתה יכול לאבד את עצמך מאוד מאוד בכיף, בקלות. הסוף של הדבר שאתה רוצה לחתור עליו, צריך להיות במחשבה תחילה. סוף מעשה במחשבה תחילה, וזה דבר, חברים, תיקחו את זה לחיים האישיים שלכם. אם אתם יכולים, כל פעם לפני שאתם מתחילים שיחה עם בן אדם, נכנסים לפגישה עסקית, נכנסים לחנות, תמיד תשאלו את עצמכם, או שאתם צריכים ליישם משהו בחיים, תשאלו את עצמכם את השאלה הזאת. מה התוצאה בסופו של יום שאני רוצה? אני למשל הייתי צריך לנסוע לחוץ לארץ לא מזמן. ובעצם היה כמה צדדים, פה אני מרוויח כסף, יש לי פגישות, יש לי הרצאות, יש לי דברים. אבל ישבתי עם אשתי, ואנחנו פשוט הגענו מסקנה, והרשמנו כל הנייר, וחשבתי על התוצאה שיהיה לי שם. ושהכל היה רשום, שאלתי את עצמי, מה התוצאה שלי פה? ראיתי שזה לא שווה, לא צריך לעשות את זה, ובעצם ביטלתי הכל. לפעמים אנחנו צריכים לשבת ולחשוב עם עצמנו, האם התוצאה פה, בדבר הזה, זה מה שאני רוצה להגיע, ואם לא, תשנו. גם אם אתם בעבודה מסוימת, סליחה שאני אומר לכם, לא רוצה שתפטרו את עצמכם מחר, אבל אם אתם בעבודה שלא מתאים לכם, שאתם לא נהנים, לא אוהבים, אתם רוצים לגדול לכם, אתם רוצים להגיע לממש את החזונות שלכם, את החלומות שלכם, דברים שאתם רוצים, תחשבו מה אתם רוצים תכלס, גם מבחינה כספית, גם מבחינת סיפוק, מבחינת חיים, מה אתם רוצים בסופו של יום להוציא מהחיים האלו, ולשם תחתרו. תמיד שיהיה בדעה שלכם סוף מעשה במחשבה תחילה. אוהב אתכם ויום טוב.